טוב לכולם. שלום, שלום, שלום. אנחנו תיאטרון הבטלרס, ואנחנו עובדים בשיטת תיאטרון שנקראת פלייבק. אני יודע שאמרתי עכשיו שני מילים שלא בדיוק מתחברות. בטלרס, מי יודע מה זה? קבצנים, נכון. אנחנו באים לקבץ את הסיפורים שלכם ולהפוך אותם כאן לתיאטרון על הבמה. מי ראתה כבר תיאטרון פלייבק? הרבה. מי לא ראתה? בואו נראה שידור. אז נסביר ונדגים והכל כמה שיותר מהר ככה שתספיקו לארוחת ערב. אנחנו מבינים שבעצם יש כאן קלינאיות תקשורת מ-12 מחזורים, נכון? 13? 12. אז בואו נצביע רק הוותיקות של המחזור הראשון שקיימות כאן. השני. יש מהראשון? וואו, מחיאות כפיים לוותיקות. כאן נעשה את זה מהר, אני אעבור מהר, תהיו מוכנים. מחזור שני? יפה, מחזור שלישי? איפה מחזור שלישי? זה נחדל. מחזור רביעי? מחזור חמישי? מחזור שישי? יש בן אחד שם. מחזור שבת? מחזור שמיני? יש. מחזור שמיני? לא כולם ידעו. מהמחזור האחרון, הכי טריות. יש, יש לנו. יפה. אז האמת היא שככה... טוב, עוד רגע אחד ניכנס לנושא. אנחנו... כן. בוגרות מחזור של המכללה החרדית. מחזורים שלמים. אה, זה כאילו המכללה מתי שהופרדה ל... יש תוכנית פה, תוכנית מקבילה ב... מכללה חרדית, הבנתי. המכללה החרדית, מחיאות כפיים! תואר שני. כן, אני לא, אני יודע, אני פספס הרבה פרטים, זה חלק מזה, גם אני הייתי, הייתה לי קלינאי תקשורת, אנחנו נספר על זה בהמשך. אבל לפני הכל, בואו כמה שיותר מהר נדגים לכם איך זה עובד. אני רוצה מהשבוע האחרון, אנחנו חייבים שקט, כי זה ממש ככה עובד, אנחנו לוקחים מכם ועושים את זה תיאטרון. מהשבוע האחרון, רגעים משמחים. זה יכול להיות רגע קטן, זה יכול להיות איזה אירוע של משהו, רגע משמח מהשבוע האחרון. בואו נאסוף כמה רגעים. רגע משמח. ילדים חזרו לבית ספר. עוד. הים היה ריק. האמת שגם אני חרדתי את זה. הים היה ריק, לא יום ריקו. אוויר צלול בירושלים. אוויר צלול בירושלים. עוד, עוד. גם אחורה, כן. איזה כיף. עבודה קרוב לבית. אתה יכול להלמיך את זה טיפה ככה, אני... כן. התחילה עבודה קרוב לבית. עוד. עוד דברים מסמכים. כן. חברה שחיתנה בי. כבר הכנתי עוגת דבש. כבר הכינה עוגת דבש. קייטנת הנכדים הסתיימה, זה דבר מרגש. יפה, בואו נעבור למשהו אחר. לחץ? יש קצת לחץ כבר? אז משפטים של לחץ, דברים של לחץ, קטנים. סנדוויצ'ים בבוקר. יחסית לזה שהם חזרו לבית ספר זה בקטנה, לא? ראש וראש עם הווייז. ראש וראש עם הווייז. אוקיי. מה זה מה? שמעתי עוד משהו פה באזור? הווייז העריך את הדרך כמה פעמים. עוד איזה כמה דברים מעצבנים, והשחקנים כבר הופכים את זה לקטע תיאטרון ראשון. מה זה אומר? זה במלחיץ. עוד חודש מתחילים הסטודנטים החדשים, סמסטר עוד לא ממש מוכן. משהו מעצבן, כמה דברים מעצבנים, בואו נוסיף. תבלין לזה גם. אין שיבוץ של המערכת? אין שיבוץ של המערכת?
שמעתם? אין שיבוץ של המערכת. קלינאיות תקשורת לא מתעצבנות. מה? עוד משהו מעצבן? בכל זאת, כן, נכון. הילד הרסת בנורת לילה. אבא שנרדם בטיפול ונוחר. ופה היה לנו עוד משהו? הילד הרסת בנורת לילה. שחקנים, בואו נתחיל קטע פתיחה. אתם רוצים לאסוף? שאתם זוכרים, זוכרים. להתראות, להתראות, לא, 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 זה בסדר, להתראות, היה ממש נעים, קצת חם יותר מדי איתך, להתראות, ביי אוגוסט. פרש אייר אין ג'רוזלם. יא, יבשה. יא, יבשה. ביי. שלום, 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 של